אני אומרת לכם שהבורא אוהב אתכם. אתם לא משנה מה אנחנו עוברים, לא משנה הקשיים. תודה רבה על הלבבות. אתם לא מבינים. אל תוותרו לעצמכם. אל תוותרו, תהיו חזקים, תנשמו. אתם יודעים מה? בואו נעשה סוג של תרגיל של ריפוי, בסדר? לא משנה איפה אתם נמצאים, ואני מאוד מקווה שחלק באמת נמצאים במקום ויכולים לשבת. אני רוצה שתעשו משהו, בסדר? ואני אגיד לכם, אני לא אגיד לכם מה, ואני רוצה שתעשו את זה איתי. תעצמו את העיניים, כמובן שרגליים לא מסוכלות, אנחנו נפתח את הרגליים ונדרוך על הקרקע אם אנחנו מסוגלים, על מנת להיות, עשה לי משהו רעש, אני לא יודעת למה. לא יודעת, לא מבינה בטיק טוק. עשה לי צלצול. מה, שלחתם קונפטי? לא, או הלב הזה, משהו, זה עשה כמו זה? זה מהממים אתם. תקשיבו ותעקבו, אתם מרוויחים. סתווית יא מהממת. אני שרופה עליכם, תקשיבו.